ברוכים הבאים, אנחנו עם שידור משחק הגומלין של מכבי חיפה במוקדמות הליגה האירופית נגד חזר לנקרן באזרבייג'אן. חזר לנקרן, אם כן, לא לטעות, היא הקבוצה שמשחקת בתלבושת הלבנה, והנה הזדמנות ראשונה, הכדור הזה הולך לקורה אחרי 10 שניות כמעט, והקבוצה המקומית עולה ליתרון. הנה הוא אריק בנאדו, עונה שנייה שלו כמאמן מכבי חיפה, והנה ההזדמנות הגדולה הזה, צריך להיות בפנים, עכשיו ייכנס! כן, 1-0 מכבי חיפה! אלון תורג'מן עושה את זה אחרי פחות משבע דקות! הנה שער החוץ שמכבי חיפה כל כך רצתה להשיג, והיא עושה כאן צעד ענקי לעבר עלייה לשלב הבא במוקדמות הליגה האירופית. אלון תורג'מן, שער במשחק הראשון, שער היום, השחקן שאריק בנאדו אימר עליו. הקהל שעודד די שקט עכשיו, והנה כמעט 2-0, ואולי קטן כובש! כן, 2-0! יניב קטן! לא התלבש לו הכדור על הרגל, אבל זה נכנס, וזה מה שחשוב. מי היה מאמין, סגי, שאחרי 10 שניות מכבי חיפה כמעט ספגה עם כדור שפגע במשקוף, ועכשיו היא מובילה, עוד לא עברו 10 דקות והיא מובילה כבר 2-0. הגיעו עם הרבה מאוד אמונה, ועכשיו אולי כבר סופגים את השלישי? האם זה פנדל? כדור עונשין מ-11 מטר מקבל את מכבי חיפה. שולח רגל לכדור. בקלילות! 3-0 מכבי חיפה! רובן ריו! לא יאומן, עוד לא עברה רבע שעה, 3-0 למכבי חיפה. בקים, סירות קצרות, סירות ארוכות, תנועה של... אין נבדל, טוואטחה שם, יכול להבקיע בעצמו, צריך להבקיע בעצמו, הכדור הזה פוגע ביד אולי של השחקן, עכשיו חן עזרה, עזרה מנסה, לא מוותר, וואו, איזה גול, גולסטו דה אבו חסרה, 4-0. שמעון אבו חסרה חיכה לרגע הזה, שהכדור סוף סוף ייכנס. כמה השער הזה חשוב עבורו יותר מאשר עבור מכבי חיפה. 3-0, 4-0, אותו דבר, אבל איזה גול! איזה גול של שמעון אבו חצירה! הוא פנטסטי, ושוב, היתרון של טוואטחה, פשוט היתרון המהירות שלו, הוא לבד לגמרי בהתקפה הזאת, הוא מגיע בלי אף שחקן ששומר אותו, פמוק מדדי 10 מטר מאחוריו. אין עזרה. עדיין עזרה לא מצליח להכניס את זה פנימה, קטן עדיין לא הסתיימה התקפה, וזה חייב להיכנס, וזה נכנס, כן עזרה, 5-0, מניטה דמכבי חיפה. כמו הרבה התקפות טובות של מכבי חיפה, גם זאת לא תחילה, כששמעון אבוחצירא בא לאמצע, עושה כדור עם הגב לשער של היריבה, מניח את הכדור הלאה ומשיך את התנועה שלו שמאלה. תראה איזה סיפור אהבה, תראה איזה רומנטיקה. אמרת שמכבי חיפה גאו כל מה שהיא רוצה, אבל אני אגיד לך מה אנחנו רוצים. הניצחון הכי גדול של קבוצה ישראלית באירופה זה 6-0 של מכבי חיפה על גלנטורי. בוא נשמור את זה היום. כן, אבוחצירא התחיל את המהלך, תראה פה, הוא כמעט גומר אותו גם, שכן איזה כובש גם במשחק הזה. אלעד גבאי משה לעצמו לעלות בדקות האחרונות יותר מאשר בתחילת המשחק, כשראינו את הוואטחה פורץ משמאל, אבל גבאי נשאר מאחור. הוואטחה טוב, הנה עוד אחד, 6-0! 6-0! אבו חסר! זה באמת כבר הופך להיות סיפור מדהים. 6-0 במחצית! זה משווה את התוצאה הגבוהה ביותר של קבוצה ישראלית השיגה באירופה, וכל זה במחצית אחת. ושוב תראה את העבודה של תורג'מן ושל אבו חצרה כשני חלוצים יחד, זה פשוט פנטסטי. תראה את התנועה של תורג'מן, איך הוא סוחב אל הבלם, מאפשר לאבו חצרה לנצל את המהירות של מול בלם ולבוא עם הפנים לשער לבד. שוב, אתה רואה את התנועה של תורג'מן, את האלכסון הזה? האלכסון הזה זה הגול. פשוט יוצא מהכלל. כן, טלב טוואטחה מבשל.